אזרחי ישראל, לאורך כל הדורות ידע עם ישראל לשמור על יום השבת כערך עליון ולמסור נפשו עליו. שבת קודש היא יום המנוחה הלאומי, ואנו חונכנו לשמור למניעת חילול השבת. לצערי, ונוכח הכאב הגדול בעקבות עבודות ממשלתיות שבוצעו בשבתות בפרהסיה בידי רכבת ישראל מזה תקופה ארוכה, החלטתי להתפטר מתפקידי כשר הבריאות. כשר בישראל איני יכול לשאת באחריות מיניסטריאלית שנעשו בפרהסיה וחילול שבת ממלכתיים בניגוד לערכים המקודשים לעם היהודי, לסטטוס קוו ולהסכם הקואליציוני. אני שמח על הזכות שנפלה בחלקי לקדם ולייעל את מערכת הבריאות בישראל. פעלתי בכל דרך לטובת ציבור החולים ללא הבדל בין כלל האוכלוסיות והמגזרים. הגענו להישגים רבים, וברוך השם זכיתי לעסוק בצלת חיים ובסיוע לרבבות אנשים בתחומי הבריאות. אני מתפטר מתפקידי בראש מורם בתחושת שליחות ערכית ויהודית. אמשיך לעשות ככל יכולתי למען עם ישראל בכל מקום ובכל דרך. תודה.